עלה החפץ חיים בתור בחור לעזרת נשים, נשכב מתחת לאחד הספסלים. הגבאי, אחרי התפילה, קיבה את כל הנרות, עלה לעזרת נשים, לא ראה אף אחד. נעל את הדלת והחפץ חיים נשאר נעול וסגור בבית הכנסת. פרשת יתרו, אנחנו בעיצומם של סדרת הפרשיות של השויבובים, שמויס ואירו בוי בשלח ישרוי. פרשת יתרו זהו התכלית של כל היציאס מצרים, כמו שבתחילת פרשת שמויס בפרק ג' פסוק י"ב, כשהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, בוציאך את העם ממצרים, מה התכלית? תעבדון את האלוקים על ההר הזה. התכלית היא להגיע לפרשס ישראל, למתן תורה, שעם ישראל יצא מזוכח ממצרים, הם ראויים לקבל את התורה. והתורה מספרת לנו פרשת השבוע, ויוצא משה את העם לקראת האלוקים מן המחנה. והפסוק מסיים בשלוש מילים, והתייצבו בתחתית ההר. אומרים חז"ל במסכת שבס, דף פ"ח עמוד א', מלמד שכפה עליהם את ההר כגיגית, ואמר להם, אם אתם מקבלים את התורה, מוטב, ואם לאו, שם תהי קבורתכם. עם ישראל עמד בתחתית ההר, כפה עליהם את ההר כגיגית, אתם מקבלים את התורה, מוטב, ואם לא, שם תהי קבורתכם. אין כזה דבר לא לקבל את התורה. תוספות על המקום בתחילת העמוד, כפה עליהם ההר כגיגית, במסכת שבת, דף פ"ח, שואל, סליחה, למה צריך לקפות עליהם את ההר? עם ישראל אמר, נעשה ונשמע, מוכנים, צריך לקפות עליהם. אם הם מוכנים לטובות, מדוע לקפות? אומר התוספות, נכון, שמה יהיו חוזרים כשיראו האש הגדולה שיצאה נשמתן. בהתחלה הם אמרו, נעשה ונשמע, אבל באמצע היה קולות וברקים וענן כבד על ההר וכל השופר, והר סיני עשן כולו, היה שם כאלה קולות וברקים ואש. היה חשש שמסוגו אחור התחרטו, היה חייב לקפות עליהם, אין נסיגה, אין דרך חזור. שאל הגאון רב שמואל רוזובסקי, ראש ישיבת פוניבז' זכרונו לברכה, עם ישראל אומר נעשה ונשמע, מוכנים ברצון, למה להביא להם אש? למה קולות, ברקים, והם יפחדו והתחרטו ואז נקפות עליהם? אל תביא את האש ואל תתייצב בתחתית ההר ואל תקפה עליהם את ההר. אומר רב שמואל רוזובסקי, מוכח מכאן שתורה בלי קולות וברקים, תורה ומצוות בלי האש, זה לא תורה. צורת התורה, מצוות, שבת, תפילין, תפילה, תורה, רק עם ברן, רק עם אש, רק עם התלהבות. בלי זה, זה לא התורה. אי אפשר היה לדלג על הקטע של קולות וברקים וענן כבד על ההר. אומרים בשם החופץ חיים, הוא אמר ביידיש, תירד אף מלרנן מתנגרסטן גריפטקייט. תורה צריך ללמוד עם כל הערס, עם כל האכפתיות, עם כל החום, עם כל הלב, לא לקיים את זה מצוות אנשים מלומדה. צורה של מצווה, צורה של לימוד תורה, עם כל ההתלהבות, זה היא תורה וזו היא אש.
כך ניתנה התורה. היו חייבים להביא להם את הקולות וברקים שיראו איך נראית תורה. ידוע מייסה נוירו. פשולם שבדרון היה מספר. הוא פגש תלמיד של החופץ חיים. תלמיד של רבו רוח בר. הוא למד קודם גם אצל ברדין. אבל הוא למד אחרי זה רב לייב גרוסנס קראו לו, למד אצל רבו רוחבר בקמניץ. רב לייב גרוסנס היה גייבד בלונדון, היה אב בזדין בלונדון. והוא סיפר לרב שולם שבדרון, שניהם כבר בעולם האמת, שמייריב אחד בישיבה בקמניץ, הם היו 300 בחורים, והגאון רבו רוחבר, תלמידו של רב חיים בריסקר, יום אחד למייריב הגיע יהודי עם זקן לבן, אורח. ליהודי הזה קראו רב שולם איישישוקר, מהעיר איישישוק. רב שולם איישישוקר היה מגדולי תלמידי החפץ חיים. הוא היה צריך להיות שם באזור בקמניץ, הוא נכנס להתפלל מייריב בישיבה. ידע רב לייב גרוסנס, כך הוא סיפר לרב שולם שבדרון, שרב רוחבר, הראש הישיבה, שהיה פוגש תלמיד של החופץ חיים, הוא לא ויתר לו, היה מזמין אותו, מבקש ממנו, תספר לי סיפור על החופץ חיים. כל תלמיד של החופץ חיים הוא ניסה, איך אומרים, לנשנש ממנו עוד איזה סיפור מהחופץ חיים. הוא הבין שכנראה אחי מייריב, רב רוחבר יזמין את רב שולם איישישוקר לכוס קפה או לארוחת ערב, והוא יזכה לשמוע ממנו כמה סיפורים על החופץ חיים. רב לייב גרוסנס ידע שזה צריך להיות מאוד מעניין, אבל יש בעיה. אמנם הבית של רב רוחבר היה הפקר לבחורים, בחורים נכנסו, פתחו ספרים, נכנסו למטבח, הבית היה הפקר בשביל הבחורים. אבל כשהגיעה אישיות לבקר את ראש הישיבה, ידעו הבחורים, הרבנית מגרשת את הבחורים. בחורים החוצה, אי אפשר. ראש ישיבה וכעת בפגישה עם יהודי מכובד, אף אחד לא נכנס. מיד אחרי מייריב, אחרי עולינו לשבח, רץ רב לייב גרוסנס, כך הוא סיפר לרב שולם, לבית של הראש ישיבה. והוא ראה שם בסלון 15 בחורים, ברית חדוי רייסה, רמב״ם פתוח, רשב"א פתוח, מתווכחים שם. הוא נכנס לחדר הפנימי, איפה ששם הרב רוחבר קיבל את האורחים שלו. שם היה שולחן, ארבע כיסאות, ובצד היה מיטה, ועל המיטה היה כיסוי בד. הוא נשכב מיד והתחבא מתחת למיטה. הוא ממתין, הוא יודע, פה יהיה הפגישה, פה הוא ישמע את הסיפורים. וכמו שהוא תכנן באמת, עבר 10 דקות, רבע שעה, והוא שומע את שני הסכינים מדדים, רב רוחבר, רב שולם איישישוקר במקלות שלהם, נכנסים הביתה, וברקע הוא שומע את הרבנית, מגרשת את הבחורים, בוכרים הרויס, בחורים החוצה. הגיע רב אורח לבקר את הראש ישיבה, ושני הסכינים נכנסים לחדר, ורב לייב גרוסנס שוכב מתחת למיטה ורועד מפחד. הם מתיישבים הסכינים, רב רוחבר המארח, והאורח רב שולם איישישוקר ודממה בחדר. הוא אומר, אני פחדתי, מה היו עושים עכשיו? עוד מעט תקלטו, איפה, מי נמצא פה? פתאום רב רוחבר ככה אומר, או בגערה כזאת, נו, אוי ואבוי. רב לייב גרוסנס התחיל לרעוד, כנראה הנו מתכוונים אליו, נו, מחוצף, תצא החוצה. כן לצאת, לא לצאת. כאשר עבדתי, עבדתי, אני נשאר פה. עובר עוד רבע דקה. נו, אוי, ומה? כבר עוד בתיקום הקל, מטטה והגרשו אותה. אומר, אני פה, אף אחד לא יודע, כן יודע, אני נשאר פה. עובר עוד 10 שניות. נו, רב שולם, המייס הפוכו ויצחיים. אוי, ברוך השם. התברר לנו הראשון ואנו השני, לא אליו התכוונו. נו, נו, רב שולם, סיפור על החופץ חיים.
אפשר למה איש ישוקר שומע, אתם רוצים סיפור על החובץ חיים? אני אספר לכם. למדתי ברדין אצל החובץ חיים, סיפר אפשר למה איש ישוקר. כשהייתי נער צעיר בן 15, כשעוד החובץ חיים היה צעיר, והיה מנהג לחובץ חיים בישיבה ברדין, כל יום שישי, לאסוף את הבחורים, ב-12 עד 1, הכנה לשבת. מה הכנה לשבת? סיפורי צדיקים. ביום אחד סיפר להם החובץ חיים לכל הבחורים, ורב שולם איש ישוקר היה שם, והוא מספר את הסיפור שהוא שמע מהחובץ חיים, הוא מספר לרב אורחבר, ורב ליב ברוסנס שוכב מתחת למיטה. סיפר החובץ חיים, שכשהוא היה בחור בישיבה קטנה, הוא היה בגיל 15, הרבה שלו היה רב נוחם כהרודנר. רב נוחם כהרודנר היה קדוש ונוירו, היה שרף. חובץ חיים באחד המקומות כותב עליו, כשאני רוצה להתחזק ביראת שמיים, אני מוציא מהמגירה את התמונה, את דמות דיוקנו של רב נוחם, כי אני מתעורר ליראת שמיים. סיפר החובץ חיים, הוא היה בחור בישיבה קטנה אצל רב נוחם כה. ורב נוחם ככל לילה ב-12 בלילה הלך, לאן הוא הלך לא ידענו, והחליט החובץ חיים יום אחד, תורה היא וללמוד אני צריך. הלך לעקוב אחריו. הוא ראה אותו הולך בסמטה ימינה שמאלה עד שהוא מגיע לבית הכנסת של החייטים. שניידר שול, פעם היה בית כנסת של הסנדלרים, של הנגרים, של החייטים, והרב פותח את הדלת, ומה הוא עושה שם? הוא נועל את הדלת, מי יכול לדעת? החליט החובץ חיים, אני לא רואה כלום. למחרת אמר החובץ חיים לעצמו, אני אלך להתפלל מייריב בבית הכנסת של החייטים ב-8 בערב. הוא יישאר שם. וכך היה, בעלינו לשבח. עלה החפץ חיים בתור בחור לעזרת נשים, נשכב מתחת לאחד הספסלים, כך הוא סיפר לבחורים. הגבאי אחרי התפילה קיבה את כל הנרות, עלה לעזרת נשים, לא ראה אף אחד, נעל את הדלת והחובץ חיים נשאר נעול וסגור בבית הכנסת. כולו רועד מפחד. לקראת 12:10, 12:15, אומר ברבע ל-12 כבר. החובץ חיים סיפר, הוא התחיל לרעוד מה יהיה פה. הברכיים דפקו זה לזה, הידיים רעדו. ב-12:10 הוא שומע את הרישוש של המפתח. והחובץ חיים עומד במחיצה בעזרת נשים מלמעלה, והוא משקיף ורואה את הרבי רב נוחם כי הקדוש, נועל את הדלת בבית מדרש, ורץ לבימה, עולה על הבימה, שם היה ספסל, בסוף הספסל היה ארגז ספרים, שלף ספר. איך אמר לנו רב שולם שבדון? מן הסתם ספר קבולה. והרב רב נוחם כפותח את הספר הזה על הבימה, ופתאום אש! אש בוערת! מסביב לרבה, מסביב לבימה, אש! והרב רב נוחם כשקוע בספר. וחובץ חיים רואה את האש הנורא מעזרת נשים, כולו רועד, הוא לא יכול לצעוק מרוב פחד. ככה שעה שלמה. עד שרב נוחם כי סגר את הספר, ולאט לאט הלכה האש ודרכה, הרזיר את הספר לארגז ספרים, רב נוחם כי יצא, נעל את הבית מדרש, וחובץ חיים נשאר נעול אחרי שהוא ראה את הגילוי הנורא, את האש הגדולה שירדה משמיים כשהוא למד. הרב הלך, החובץ חיים נשאר סגור, עד שבשעה 17:00 הגבאי פתח את הדלת, חימם את המים, הדליק את התנור, אז החובץ חיים ברח חזרה לישיבה. כך סיפר החובץ חיים לתלמידים על הרבה, רב נוחם כמהרודנה, שכשהוא למד, זה היה שמחים, הדברים שמחים כנתינתן מסיני, ואש ירדה, כמו במים הדר סיני. הוא דיבר על הגדלות של רב נוחם. רב ליב גרוסנה שמע את הסיפור, הוא שומע שרב בוחבר מגיב לרב שולם איש ישוקר, ושאל אותו, רב שולם,
על מי סיפרת כן? מה לא שמעת? על רב נוחם כמהרודנה, שכשהוא למד תורה ירד אש משמיים. על מי מספרים כאלה סיפורים? ורב אוחבר בתגובה מגיב, איחר דוגו על אנדרה מייסה, אני שומע פה בכלל סיפור אחר לגמרי. זה שהקדוש רב נוחם כהרודנה המקובל, השרף, לומד תורה ואש יורדת, זה מילתא דפשיטא. כזה ענק. אבל אני שומע פה, מה יישא על החופץ חיים, שבחור צעיר, בן 15, מתפלי שגאיגה לך, עם עיניים בשריות, ראה כזה אש. צדיקים בני 90, תלמידי חכמים לא היו רואים, והוא כבר ראה אז. זה מלמד על השמירה סעיניים של החופץ חיים, על שמירה סדיבור שלו, על שמירה סמחשובה שלו. אבל תורה כולה אש. כשלומדים תורה יורד אש, לא כל אחד זוכה לראות את האש. עם ישראל במים עד הר סיני התעלו לדרגה שראו את האש וקיבלו את התורה במחוות אש. ועד היום התורה הזאת, המצוות, אנחנו חייבים לעשות אותה. ועד היום עם ישראל לומד את התורה, מקיים את המצוות, עם כל ההתלהבות, עם כל האש. במאמר המוסגר, באותו ערב שבת שסיפר החופץ חיים על הרבי שלו, נעמד אחד הבחורים מילתא הגבור חכמש מלון, אמר יפה מאוד, הרבי עקב אחרי הרבי שלו, תוראי וללמוד אני צריך, אני עכשיו אספר לכל החברים, עומד אחד הבחורים ברדין, ויספר שראיתי את הרבי החופץ חיים, ועקבתי אחרי הרב, הרב לא ראה אותי. יום אחד, ראיתי את הרבי הולך עם מקל, איזה מקל, אני לא יודע, אולי מקל סבא, אולי מקל מטטה, והרב יצא מהעיר רדין, מהעיירה, ואני הולך בשקט אחרי הרב, והרב יצא חצי קילומטר מהעיירת רדין, הרב הגיע לאיזה מגרש חול, והרב עשה חריץ עם המקל בחול, עיגול, והרבי נכנס בתוך העיגול, והרבי התחיל לדבר ביידיש, ריבונו של עולם, אני מבטיח לך, אני לא יצא מפה כל עוד לא תתמלא בקשתי. והרבי פרץ בכאלה בחיות, חצי דק, ואני עומד מהצד, דקה וחצי, אחרי דקה וחצי הרבי פצח בריקוד ויצא וחזר. אם הרבי יצא, סימן שהבקשה התמלה. וכל הבחורים מחייכים, וחופץ חיים מחייך, בחור עם ביטחון עצמי כזה מספר. איך אמרנו רב שולם, החופץ חיים לא הכחיש ולא הודע, אבל הוא שתק, וקיים לו נשתיק כי הוא ידוע. אבא נתחזק לגשת לכל מצווה, לכל ברכה, בכזה זכות שזכינו לברך ברכה. שהשווה לנו לעבור את כל הייסורים, את כל החיים, בשביל לזכות להגיד ברכה פעם אחת בחיים. הלך אז כמו וכמו, כל 18, כל ברכת המזון, עם לב, עם אש. ואז נזכה, ואתם הדביקים, בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. Let's go.